אהלן חברים, שלום לכל הצופים. אני עכשיו הולך להראות לכם איזה דבר יפה קורה פה במעבר ניצנה. יש פה שירת המונים, תראו בעצמכם. שירת המונים ממעבר ניצנה, איזה דבר יפה קורה פה. אזרחים שחשוב להם ועומדים על העניין שלא להעביר סיוע לחמאס, לא להעביר סיוע לאלה שטבחו בנו, אלה שרצחו בנו, הגיעו עכשיו בטקס מרגש של שירת המונים. איזה יופי. הנה רשל, האלופה מצב 9. שלום. בואי תגידי לנו מה קורה פה בעצם. תראו את הדבר היפה הזה שקורה פה מאחוריי. באמת, קודם כל צריך להתרגש מזה כי זה מרגש. שמאל, ימין, צעירים, זקנים, דתיים, חילונים, אין איזה משמעות. זה עם ישראל היקר והיפה. אנחנו פה באמירה מוחצת. לא ניתן לסיוע ההומניטרי הזה לעבור כל עוד הוא נשלט על ידי החמאס וכל עוד החטופים שלנו לא חזרו הביתה. הומניטרי תמורת הומניטרי, ואין סיבה שזה יהיה חד צדדי. גם לחטופים שלנו מגיע זכויות בסיסיות והם לא מקבלים כלום. אז אם כבר לתת, אז לפחות שזה לא יהיה חד צדדי ושזה בטח ובטח לא ייפול לידיים של החמאס. תצטרפו אלינו. אלופים, יוזמה מדהימה, והאזרחים היקרים שמגיעים כל יום ישנים פה בלילות, בימים, בגשם, הרגע הפסיק הגשם פה וזה לא עוצר אף אחד. אנחנו פה במעבר ניצנה. אף כמו שאתם רואים השער פה סגור, משאיות לא עוברות פה היום. היום אין בידוק, אין תנועה של משאיות במעבר ניצנה. כמו שאתם רואים כל השערים סגורים, הכל סגור הרמטית. היום לא עובר אף סיוע לחמאס. יש פה מאות אזרחים מכל הגוונים. תודה רבה. יש פה אזרחים מכל המינים, מכל הגוונים, שהגיעו מכל קצוות הארץ. יש פה אנשים מהצפון, מהדרום, הצפון שלא פונה עדיין. הצפון, מהדרום, מהמרכז, ירושלים, איו"ש, מכל מקום הגיעו לפה בשביל לא להעביר סיוע לחמאס. יש פה מאות מפגינים, מאות מוחים, שהגיעו לפה באמירה ברורה אחת: לא להעביר סיוע לחמאס. משום מה לממשלת ישראל זה עדיין לא ברור, עדיין לא ברור שהעניין הזה פשוט עיוות מוחלט. הדבר הזה לא צריך לקרות,
אבל יש פה אזרחים שאומרים את זה בכל חד וברור. כל הכבוד להם. לא! פעילויות לילדים, פעילויות למשפחה. לא חסר פה, לא משעמם פה. לא משעמם פה. חברים, תצטרפו אלינו, תבואו תבואו למחות נגד הסיוע. צריכים כל אחד ואחד מכם איתנו. אסור לנו להפקיר את השטח הזה. אסור לנו לתת למעברים, אסור לנו לתת למסעיות לעבור. צריך למחות נגד העוולה המטורפת הזאת. צריך להמשיך ולמחות נגד העברת הסיוע לחמאס. צריכים את כולכם פה איתנו, חברים. תשתפו את הסרטון. תשתפו את הלייב, תעבירו את זה לחברים. תספרו לכל מי שצריך לדעת. שצריך להגיע למעברים, לא לתת לסיוע לעבור. הנה ספי האלוף, תגיד שלום! אמן, שובו לגבולם כמה שיותר מהר. Yeah.
כל הכבוד, תודה רבה. רגע, כמו שאתם רואים חברים, השער היום סגור, אין מעבר של מסעיות, אספקת סיוע, כל השיירת מסעיות שעוברת פה כל יום, היום לא תעבור, חסומה, המעבר פה סגור. בדרך כלל מה שקורה זה שהמסעיות מגיעות פה מהשער הזה, עוברות פה לתוך המעבר, עוברות את הבידוק, את התהליך בפנים, ואז יוצאות חזרה למצרים, ומשם למעבר רפיח, ומשם לעזה. היום כל המסלול הזה לא קורה, מאות מסעיות שהיו צריכות לעבור פה היום לא יעברו, לא יעברו, אין מעבר מסעיות היום. כל הכבוד לעם ישראל שהגיע לחסום, אלופים. שמגיעים אחת לשבועיים, אחת לשבוע, אבל קחו בחשבון, כל אחד שמגיע אחת לחודש, סביר להניח שאתם תצליחו להוריד את כמות המסעיות כמו שהצלחנו בחודש האחרון, מ-200 ל-65 ביום בממוצע. עכשיו אני לא אשכח את הרעיון הראשון שלי שמישהו אמר לי זה לא יצליח, אז אתם הוכחה שזה יצליח, ואני מבקש כל אחד לשפל את עצמו בעוד 10 אנשים לפחות. איפה האקורדיון? בבקשה לבוא. אז שוב, שני דברים, אחד להגיע בהתמדה, שתיים, מי שרוצה ויכול, אפילו 18 שקל לתרום, אני לא שוחק, זה עוזר. כל האירועים האלה עולים המון המון כסף, וגם כל האופרציה מסביב, משתדלים לעשות הכל כדי שזה יצליח, וזה בזכותכם. עכשיו אנחנו סיירת פונים לבחור הזה, לשלומו היקר. כל מי שמעוניין להצטרף לסיירת ואוהב לקום מוקדם וללכת אחרי 3 שעות פעילות, זה מצוין, אוקיי? זה הכי הכי משמעותי, זה הכוח הכי חזק, זה גם כיף, זה ג'יפים וכאלה. אז זה שלומו. דבר אחרון, אנחנו עומדים כולם בבקשה להתקבץ. דבר ראשון, אני רוצה להגיד תודה רבה לחיילים היקרים ששומרים עלינו, למגדית אור היקרה, לכל גדוד קרקל שיושב ושומר עלינו כאן בצורה מדהימה, לכוחות הביטחון כולם. חשוב מאוד. אנחנו עכשיו עושים שירת התקווה, מיד לאחר שירת התקווה, מנחה כאן בצד ליד האוהל הזה. כל מי שרואה השפעה שירים איתו, הגיע עכשיו עוד תגבורת של...